לכם בכל בית ישראל, בכל בר, בכל ארצות פזורנו, ותולכנו מהרה קוממיות לציון עיריך ולירושלים משכן שמך. כתוב בתורת משה עבדך, אם יהיה מתחתך בקצה השמיים, משם יקבץ לך ה' אלוהיך ומשם יקחתך. ואביאך ה' אלוהיך אל הארץ אשר ירשו אבותיך וידשתה ויטיבך וידבך מאבותיך. ומל ה' אלוהיך את לבבך ואת לבב זרעך ואהבה את ה' אלוהיך בכל לבבך ובכל נפשך למען חייך. ויחד לבבנו לאהבה וליראה את שמך ולשמור את כל דברי תורתך. ושלח לנו מהרה בן דוד משיח צדקך לפתוח מחכי קץ ישועתך. והופע באדר גאון עוזך על כל יושבי תבל ארצך. ויאמר כל אשר נשמה בארכו, ה' אלוהי ישראל מלך ומלך.